בשיעורים הקודמים על מחשבת חז"ל עסקנו במרכיבים המרכזיים, המכוננים של כל ספרות חז"ל, שהם נכונים, אם אפשר להגיד, בכל דף, בכל הקשר שבהם מצוי העולם הזה של חז"ל. דיברנו על 4 מרכיבים, על ההופעה של התלמיד חכם כאידיאל טיפוס, על העלייה של הערך של תלמוד תורה, על ההופעה של המוסד של בית המדרש, והמרכיב הרביעי זה העובדה שכל הספרות הזאת בעצם עוברת לנו בארגון, בצורה של רצף של מחלוקות. עסקנו במרכיבים האלה, בשאלות שעלו על אודות המרכיבים האלה, ובין היתר גם טיפלנו דרך המאפיינים של שאלת המחלוקת בפילוסופיה של ההלכה הרבה מעבר לחז"ל. אני רוצה בשיעור הזה לעמוד על יסודות, כמובן הספרות הזאת מלאה וקדושה ביצירתיות עצומה של החכמים. אני רוצה לעמוד על עניינים מרכזיים בעולם שלהם שהם קשורים במרכיבים הגדולים שעליהם דיברנו. הדבר הראשון שמסתכלים על התכנים שיוצרת המערכת הזאת, זה ההופעה, אני אקרא לזה ההופעה של הלכה. מה פירוש ההופעה של הלכה? מהי הלכה? יש לנו מצוות, התורה מלאה מצוות. ניקח דוגמה, המצווה של אדם חייב להשאיר את פאת שדהו לעניים. אדם לא תכלה פאת שדך, אדם שקוצר את שדהו, את הפאה של השדה, את הקצה של השדה, הוא משאיר לעניים, העניים יכולים לאסוף אותם, להתפרנס, זה חלק מחובת הצדקה של בעל השדה. כשמסתכלים על הפסוקים במקרא, יש 2-3 פסוקים בעניין הזה. חז"ל כבר עושים מזה מסכת. יש לנו מסכת פאה, ושם כבר יש הלכה, לא רק מצווה. דהיינו, יש התפרטות עצומה, יש מצווה שמקבלת התפרטות עצומה של נורמות ברמת רזולוציה מאוד מאוד גבוהה. למשל, אנחנו נשאל קודם כל מאיזה יבולים, האם מן הירקות, האם מאיזה סוג של אילנות, כמה פאה צריך, מתי שדה אחד נהפך לשני שדות, הרי אי אפשר לקחת פאה משדה על שדה. איך סדר האיסוף של העניים? הרי עכשיו, היות והעניים אוספים את זה, יש יבולים כמו תמר וכמו גפן שמודלת, שהם גבוהים, יש יתרונות לעניים הגבוהים. יש עיסוק אינטנסיבי של ההלכה בארגון, בפירוט עצום של מצוות. בעצם חז"ל מסתכלים על המשנה כטקסט, כדוקומנט, ובעצם בעיקרו יצירה של הלכה, דהיינו עיבוי של שדות נורמטיביים. יש לנו למשל מצווה לשבת בסוכה, שמופיעה בתורה. יש לנו מסכת סוכה, המסכת הזאת תשאל מה הגובה המינימלי של הסוכה, ממה עשוי הסכך, מה קורה אם בין הסכך לבין זה שיושב בסוכה יש עוד גג. איך צריכות להיות, מה המינימום של מחיצות הסוכה. יש מזה מסכת. ואני רוצה להגיד משהו על ההקשר הזה. זאת אומרת, יש פה הבניה שחלק ממנה היא נדרשת כמובן לטעם ולמאפיינים של התחום. הנה ניקח עוד דוגמה שחז"ל מבנים, המסכת הכי ארוכה בתלמוד הבבלי, מסכת שבת, יש לנו איסור מלאכה בשבת. כן? כתוב בתורה, לא לעשות מלאכה, אסור לעשות מלאכה בשבת, אבל המושג הזה הוא מאוד אמורפי, מהי מלאכה? וחז"ל, אני אקרא את הקטע, את המשנה ממסכת שבת, שבו החכמים מבנים את המושג של מלאכה. זה קלאסי להופעה של ההלכה, צריך להבנות את המושג. וחכמים אומרים, אבות מלאכה, כן, הם מדברים על המלאכה, אבות, קטגוריות הבסיסיות של המלאכה, 40 חסר אחת, יש 39 מלאכות שאסורות, הזורע והחורש והקוצר והמאמר והדש והזורע, הבורר, הטוחן, המרקיד,
והלש והאופה. כל המלאכות האלה, כשמסתכלים על הרשימה, מהזורע ועד האופה, הם לוקחים את תהליך הייצור של עשיית הפת, הם מפרקים אותו לשלבים היצירתיים שלו, מהזריעה, לקצירה, לאימור, לדישה וכו', לתחינה, והם אוסרים אותו. ואחר כך הם לוקחים תהליך ייצור נוסף, הפעם של הבגד, שהוא מתחיל מהגזיזה, הגוזז את הצמר, המלבנו והמנפצו והצובעו והטובה והמסך, ועושה שתי בתי נירים, והעורק שני חוטים, והפוצע שני חוטים, הקושר והמתיר והתופר שתי תפירות, הקורע על מנת לתפור שתי תפירות. כל המלאכות האלה שמתחילות מגזיזת הצמר, הם בעצם כולם עוסקים בתהליך ייצור הבגד. לוקחים עוד קבוצה של מלאכות שהחכמים אוסרים, הצד צבי, השוחטו והמפשיטו והמולכו והמעבד את תורו והמוחקו והמחתכו, הכותב שתי אותיות והמוחק על מנת לכתוב שתי אותיות. כל התהליך הזה הוא בעצם תהליך של ייצור הקלף ותהליך של כתיבה. יש לנו פה בעצם מהצידה עד הכתיבה. עכשיו מסתכלים על המלאכות האלה, בעצם חכמים באים לעצב מושג של מלאכה, ואצלם מלאכה זה לא מאמץ. האדם מותר לו, לפי שיטת החכמים, להתאמץ בשבת, הוא יכול ללכת מקצה אחד של חדר לקצה השני כשהוא נושא ארון כבד על כתפיו. מלאכה זה פעולה יצירתית, שינוי בעולם. והם לוקחים את תהליכי הייצור הבסיסיים שמוכרים להם, ייצור האוכל, ייצור הלחם, ייצור הבגד, הכתב, מהצידה ועד הכתיבה, הקלף, והם אוסרים אותם. זאת אומרת, מבנים, ותמיד כשלומדים הלכה, כשמסתכלים על האופן שבו העולם הזה של החכמים מייצר את ההלכה, כמובן צריך לשאוב על ההגדה שבהלכה, על הרעיונות שמנחים בנייה כזאת ולא אחרת של השדה הנורמטיבי. וכמובן בעניין של מלאכה, רואים שהחכמים שואלים את עצמם את השאלה הבאה. בשבת, אדם צריך לשבות ממלאכה, דהיינו צריך לשבות מהאופן שבו הוא משנה באופן יצירתי את העולם, ומלאכה היא מעשה של יצירה. ולכן, לדוגמה, בהלכה, אם חוזרים שוב לעניין מלאכות שבת, יהיו הרבה דברים שחכמים יתירו. למשל, כל המקלקלים פטורים. זה לא בדיוק היתר, אבל אדם שקלקל, שהרס משהו, שלא יצר כלום, הוא פטור. לדוגמה, אם אדם עשה מלאכה שהוא לא התכוון לתוצאה, למרות שהוא ידע שהיא עשויה לקרוא, הוא גרר שולחן על אדמה, והשולחן הזה עשה חריץ. לכאורה יש פה איזו פעולה שהיא מעין חרישה, כן? הוא מרפא את הקרקע, הוא משנה אותה. אבל היות ולהעביר שולחן ממקום למקום בתוך הבית מותר, והחרישה היא פעולה אגבית שהוא לא התכוון אליה, לפי החכמים הוא יהיה פטור. למה? כי מלאכה צריכה להיות מלאכת מחשבת, מלאכה שבה המרכיב התכנוני יצא אל הפועל. דהיינו, כשאנחנו מסתכלים על העולם של החכמים, אחד הדברים החשובים בעולם הזה זה ההופעה של ההלכה. ההלכה מופיעה. והיא מופיעה, ואם אנחנו שואלים את עצמנו מה פשר התופעה הזאת, הופעה מסיבית של פרטי פרטים של הבניה של שדות נורמטיביים, זה בעצם, הייתי אומר, היצירה של מיקרו-דת. למה אני מתכוון מיקרו-דת? החיים הדתיים נבנים על בסיס של שמירה והקפדה בפעולה, ובכל פעם שאדם פועל פעולה שיש לה משמעות דתית, שהיא מצווה, שהיא חלק ממצווה, הוא בעצם עומד בפני בוראו. חכמים אומרים בתלמוד, מיום שחרב בית המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא ד' אמות של הלכה בלבד. רק 4 אמות של הלכה בלבד. 4 אמות זה הרשות, המרחב הכי מינימלי שמגדיר תחום. הקדוש ברוך הוא מצמצם את עצמו, אם נרצה, אחרי חורבן בית המקדש, ב4 אמות של הלכה. דהיינו, יש פה, אם נרצה, מעבר מהדת המקראית, שהיא דת אפית, שיש בה מהלכים גדולים של ההיסטוריה, שיש בה תנועות היסטוריות, שיש בה דרמות, למיקרו-דת. דתיות שהיא בעצם לא תלויה באפוס היסטורי גדול, היא לא תלויה במקדש. אדם שעומד בפני בוראו
כמצווה, נכנס למערכת של רגעים בעלי משמעות דתית, בכל פעם שהוא מבצע פעולה בעלת ערך הלכתי, וחכמים הם אלה שיוצרים את העולם הזה. אפשר להגיד את הדבר הבא, בעצם החכמים ביצירת ההלכה שלהם משחררים את היהדות והעולם היהודי מהתלות במניה דיפרסיה של ההיסטוריה. דהיינו מהשינויים הדרמטיים שההיסטוריה שלהם ושל הווייתם מחוללת. יש פה איזה עולם של משמעות דתית מכוונת אל תיקון ושינוי של סביבתו של האדם, שבה האדם פוגש את אלוהיו בכל פעולה ופעולה בעלת ערך נורמטיבי, כשהשדה הנורמטיבי הזה יתרחב. זה מאוד מעניין, התופעה הזאת, והיא גם אופיינית לא רק להלכה של חז"ל, לעולם ההלכתי, אלא גם לסיפור שמופיע בספרות חז"ל. כשמסתכלים על הסיפור, ויש לנו בתלמוד ובהקשרים שונים, צירוף של חוק וסיפור, יש לא מעט סיפורים. סיפורים אגב שיש להם אופי קצר, מאוד קצר. אם מישהו שולח לעורך התלמוד סיפור למעלה אני מתכוון באופן כללי, למעלה מ-20 שורות, מחזירים אותו לקצר, כן? העורך מחזיר לו לקצר את הסיפור, אלה סיפורים קצרים, שהם לא אפיים, הם לא עוסקים בדרמות גדולות של מלכים ונביאים ופלישות של צבאות. יש בהם מן החוכמה והקדושה והעורמה אפילו של היום-יום. אני אקח שני סיפורים כאלה לדוגמה, שיבטאו מה שאני אקרא את העלייה של הרגישות המיקרו של החיים, איך שהיא מתבטאת גם בהלכה וגם בסיפור. הנה דוגמה לסיפור קצר תלמודי, שהוא מאוד מאפיין את אופי הסיפור התלמודי, הוא קשור גם בהלכה. ישנה הלכה, הסיפור הזה מופיע במסכת בבא קמא בדף נ' עמוד ב', והמסכת הזאת עוסקת בענייני נזיקין, וישנה הלכה שאומרת, תנו רבנן, חכמים שנו, לא יסכל אדם מרשותו לרשות הרבים. זאת הלכה מאוד סבירה. לאדם יש ברשות היחיד שלו, בשדה שלו, יש אבנים, יש עפר. אדם אסור לו לזרוק את האבנים שלו, את העפר שלו, גם במקרה הזה את הזבל שלו, לרשות הרבים. הלכה סבירה במגבלות של היחס בין רשות הרבים לרשות היחיד. עכשיו מופיע פה סיפור. מעשה באדם אחד. אדם אחד. לא אדם מן השורה, לא נביא ולא בן נביא, לא כהן ולא מלך, אדם אחד. שהיה מסכל מרשותו לרשות הרבים. הוא היה שלא כמו מה שהנורמה מצווה, הוא היה זורק אבנים, משליך אבנים מרשותו לרשות הרבים. ומצאו חסיד אחד. חסיד אחד ראה שהוא עושה את זה. אמר לו ריקה, אמר לו שוטה, טיפש. מפני מה אתה מסכל מרשות שאינה שלך לרשות שלך? מדוע אתה זורק אבנים מהרשות, מתחום הבעלות שאינו שלך, לרשות שהיא שלך? כמובן יש פה דבר פרדוקסלי, לגלג עליו, באמת לגלג עליו, זה נשמע מאוד מוזר, הרי האדם הזה סיכל אבנים מרשות שלו לרשות שאינה שלו. למה החסיד אומר לו את זה? ויש פה, לא רק זה, גם החסיד משנה את האופן שבו הנורמה הזאת נאמרת. הרי הנורמה הזאת נאמרה, לא יסכל אדם מרשותו לרשות הרבים. החסיד מתנונן עליו שהוא מסכל מרשות שאינו שלו לרשות שלו. והוא מלגלג עליו. לימים נצרך למכור שדהו. לימים האיש הזה שסיכל אבנים מהשדה שלו לרשות הרבים, היה צריך למכור את השדה. ואגב, אדם מוכר שדה בהקשר של הכלכלה בתקופה הזאת. אם הוא מוכר שדה, סימן שהוא נמצא במצוקה כלכלית קשה. הוא עבר איזשהו משבר והיה צריך למכור את השדה. והיה מהלך באותו רשות הרבים ונכשל באותם אבנים.
עכשיו האיש הזה כבר אין לו את הרשות שלו, היה מהלך ברשות הרבים, והוא נתקל באותם אבנים שהוא זרק. אמר, יפה אמר לי אותו חסיד, מפני מה אתה מסכל מרשות שאינה שלך לרשות שלך. כן, אז הוא אומר, כן, החסיד הזה הבין משהו מאוד עמוק. אגב, יש פה תפיסה מאוד מעניינת של המושג של רשות הרבים ורשות היחיד. רשות הרבים זה לא הרשות של אף אחד. זה רשות של כולנו, שבה לכל אדם יש חלק. ובמובן מסוים, החלק של האדם ברשות הרבים מובטח הרבה יותר מהחלק שלו ברשות היחיד, מהבעלויות שלו ברשות היחיד, כי הבעלויות שלו ברשות היחיד נתונות לתנודות האכזריות של הכלכלה. יכול להיות שהוא יאבד את רשות היחיד שלו וימצא את עצמו ברשות הרבים, וזה מה שקרה לחסיד הזה, לאדם הזה. באמת, זה סיפור, הייתי אומר, יש מאות סיפורים כאלה בתלמוד, והם אופיינים. זה סיפור אופייני, זה סיפור על אנשים, על בני אדם, על אדם. חסיד אגב, דמות יחסית אנונימית, כמובן מאוד שנונה, מאוד מעמיקה, ויש בו לקח על המושג של ה-public space, של הרשות של הרבים. אגב, אם נכנסים לרמות, הייתי אומר, המיקרו, הלא אפיות, הלא דרמטיות, אבל המאוד מתבוננות במהלכי היום-יום, בתנועות היום-יום, חלק מהסיפורים האלה הם על החכמים ואודות החכמים, וסיפורים שלא מעט מהם יש בהם גם ביקורת שנונה של בעלי התלמוד על הגיבורים שלהם. ואני רוצה לקרוא עוד סיפור אחד, שהוא מדגים את האופי המאוד מיוחד של, נגיד ככה, הרגישות הרוחנית דתית שנוצרת בעולם של החכמים, שהיא בעצם במובן מסוים לא מקראית באופייה, במהותה. נקרא סיפור, הסיפור הזה עוסק בסליחה. ההקשר שלו הוא במסכת יומא. החכמים קובעים הלכה מאוד חשובה, קשורה ליום כיפור, שעבירות שבין אדם לחברו, יום כיפור לא מכפר, עד שירצה את חברו. דהיינו, אדם, כדי שהוא יתכפר ביום כיפור מעוונותיו, בכל מה שקשור בעבירות שבין אדם לחברו, זה שהוא שב בתשובה, והוא יתפלל, והוא יתוודע, ועשה את כל הפעולות ביום כיפור, הוא עדיין לא השיג כפרה, לא נמחל לו, עד במה שקשור בפגיעות שהוא פגע בבני אדם אחרים, הוא צריך להשיג את סליחתו של זה שהוא פגע בו. זאת הלכה שמופיעה במשנה. כדרכה של תלמוד, התלמוד יעסוק בשאלות כמה פעמים צריך לבקש סליחה, בפני כמה אנשים, מה קורה אם הנפגע מת, כן, מייצרים הלכה. ובסמוך לכך מופיעים כמה סיפורים, אני אקרא אחד מהם שאני חושב שהוא אחד מהסיפורים היותר עמוקים והיותר מעניינים שהחכמים מספרים אודות עצמם, עוסק ברגע אנושי מאוד עדין, והוא סיפור על רב. רב זה שם של אחד מהאמוראים הגדולים, מתלמידי החכמים החשובים בבבל, הדור הראשון של האמוראים פרשני המשנה, והסיפור הזה הוא על סליחה בערב יום כיפור. רב הווה לי מילתא בעדי ההוא טבחה. טבח שוחט אחד, כן, אדם ששוחט בהמות לאכילה, פגע ברב. אגב, זה דבר מעניין, יש פה פערים מעמדיים מאוד גדולים, רב הוא גדול תלמידי החכמים של בבל, ושוחט אחד, כן, קצב אחד פגע בו. לא עתה לקמי במעלי יומא דכיפורי. הקצב הזה, השוחט הזה לא מגיע לרב בערב יום הכיפורים, כן? לכאורה הוא צריך להגיע, כי אם רב לא ימחל לו, יום הכיפורים לא יכפר עליו. אמר רב בעצמו, איזיל אנא לפיוס אלה. רב אמר, אני אלך כדי שהוא יבקש ממני סליחה. דהיינו, הנה רב אומר, כנראה שהאיש הזה חושש להגיע אליי, באקט שנראה לכאורה אקט של נדיבות. רב אומר, אני אלך
לטווח הזה, כך שהוא יבקש ממני סליחה. אני אזמן את עצמי אליו. אנחנו יודעים כמה קשה הרבה פעמים כשאתה פוגע במישהו, לגשת אליו. אנחנו יודעים כמה הסף הזה הוא קשה, כי אולי הוא ידחה אותך, קשה לך לעמוד בפניו, אתה גם לא רוצה לפתוח את הפצעים, יש לך הרבה סיבות להימנע מהמפגש הזה עם האדם שפגעת בו, ורב אומר, אולי אני רואה שהאיש הזה לא מגיע אליי, אני אלך אליו והוא יבקש ממני סליחה. פגע ברב הונא. רב הונא היה תלמידו של רב, פוגש את רב כשהוא הולך, יוצא מביתו בערב יום כיפור, בדרכו אל הקצב הזה שיבקש ממנו סליחה. אמר לי, לאיך כעז ילמר? רב הונא שואל את מורו, לאן אתה הולך? לאיך כעז ילמר? זאת שעה לא צפויה שהנה האדם הגדול הזה מסתובב ברחוב. אמר לי לפיוס אלה פלניה, אומר לו, אני הולך כך שפלוני יפייס אותי. אני הולך למישהו כדי שהמישהו הזה יבקש ממני סליחה. אמר, אזיל אבא למקטל נפשה. רב הונא אומר, אבא זה אחד השמות של רב, הולך להרוג מישהו. עכשיו זה משפט מאוד מעניין, מאוד מוזר. הנה רב הנדיב הולך שמישהו יבקש ממנו סליחה. רב הונא אומר, המורה שלי הולך להרוג מישהו. אזל, רב הולך, וקם מילויה. היה עומד עליו, עומד מעליו. צריך לזכור, זה ערב יום כיפור, זה שעות השיא של קצבים, הם צריכים להכין בשר לארוחות שלפני הצום. אבא יתיב וקפה לי, היה יושב וקפה לי רישה. היה מנקה ראש של בהמה. דלי עיני, הרים את עיניו, וחזיה, ראה את רב, הרים את עיניו וראה את רב עומד מעליו. אמר לאבא, זיל, לית לי מילתא בעדך. אמר לו, אבא, לך, אין לי שום דבר איתך. בעדה דקפה לי רישה, אשתה מתגרמה, ומחיה בקעה וקטלי. זאת אומרת, עוד שהוא היה מנקה את הראש של הבהמה, אחד מהעצמות של הראש הזה קפצה, השתמתה, נשמטה מהראש, פגעה בגרוגרת של הקצב, והקצב הזה מת. זה סוף הסיפור. זה סיפור טרגי, שבו רב לכאורה היה אמור להתרחש פה פיוס, והוא נגמר במוות. וכשמסתכלים על הסיפור, שזה סיפור שתלמידי החכמים מספרים על המורה הגדול שלהם, רואים דבר מאוד מעניין. רב הונא, התלמיד הזה, כן? התלמיד שרואה את רב ממהר בערב יום הכיפורים כדי שהקצב יבקש ממנו סליחה. הוא רואה אגרסיביות בפעולה הזאת. זאת אומרת, הוא רואה איזה משהו אלים. האיש הזה נחוש, כן? האיש הזה נחוש. ערב יום כיפור, האדם הגדול הזה אומר, רגע, למה הקצב הזה לא בא לבקש ממני סליחה? אני אגרום לו שיבקש ממני סליחה. והרב הונא מגלה באקט שנראה אקט של חסד, באקט של נדיבות, פעולה של תוקפנות, שבסופו של דבר מה קורה בה? קורה בה מפגש, שוב, בין הפוגע והנפגע, שבה הפוגע, הקצב, מתכחש לגמרי לעובדה שהוא פגע. הוא חוזר על הפגיעה ומשלם על זה מחיר. יש פה בעצם סיפור משולש, יש פה 3 דמויות בסך הכל, המורה רב הונא התלמיד שלו והקצב. והסיפור הזה, כמו לא מעט מהסיפורים התלמודיים, מגלים, הייתי אומר, את המורכבות של הפעולה האנושית, של ההתכוונות האנושית. פעולה שהייתה נראית פעולה רבת חסד של תלמיד חכם, שאומר, הוא לא בא אליי, אני אלך אליו, הוא יבקש ממני סליחה. היא בעצם פעולה אלימה שבה הוא נרקיסיסטית, שבה האדם הגדול הזה אומר, למה הוא לא בא לבקש ממני סליחה? אני עוד אגרום לו את זה. התלמיד שמזהה את זה, קורא את המצב לאשורו, הוא מבין, היה משהו נחוש מדי בצעידה של המורה, וזה מסתיים במוות. יוצא ככה שהנרקיסיזם של האיש הגדול הזה, שנראה מסתתר באיזשהו מובן מאחורי אקט של חסד.
החולשה של התלמיד, למה התלמיד לא עוצר אותו? אבל התלמיד יש לא מעט תלמידים כאלה, הם פיקחים, הם קוראים את המורה יפה יפה, אבל הם לא יעמדו מולו. וקשיות העורף של השוחט, של הטבח הזה, ביחד מייצרים מוות בערב יום הכיפורים. אני מביא את הסיפור הזה שכמובן יש לו אספקטים נוספים, מאוד עמוקים, מאוד מורכבים של סיפור. אני מביא את הסיפור הזה כדי לעמוד עוד פעם ושוב על אותה תמונה של הספרות הזאת, של ספרות חז"ל, כשמנסים לאפיין אותה. יש בה, הייתי אומר, מעבר מן ההיסטוריה הגדולה ליומיום. ליומיום בשני מובנים. אחד, בארגון הנורמטיבי של היומיום. אין לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא ד' אמות של ההלכה בלבד. בארגון האינטנסיבי של ההלכה כסוג של פרויקט דתי, שהיא עניין של היומיום. וגם הסיפור, במקרה הזה שראינו שני סיפורים שמופיעים בתלמוד, מבין באמת מאות ואלפי סיפורים, שבהם הנושא הוא לא דרמות היסטוריות גדולות של אנשים כבירים, אלא מפגשי היומיום שמכילים בהם תובנות אנושיות דתיות מאוד עמוקות, שמייצרות אצל הקורא רפלקסיה על עצמו. אז כשהקורא קורא את הסיפור הזה של החסיד ההוא, שנתקל באיש שמסכל את שדהו מרשות הרבים לרשות היחיד, הוא בעצם, הסיפור הזה משנה את היחס שלו למושג רשות הרבים, מהרשות שהיא אינה של אף אחד לרשות שהיא של כולנו. כמו הסיפור על רב, שהוא בעצם סיפור על אינטראקציות אנושיות מאוד עמוקות, ועל המורכבות של המפגשים בין פוגע לנפגע. ואם מעמידים, אם רוצים לאפיין באופן עמוק את העולם של החכמים, זה בעצם היצירה של המיקרו-דתיות, של הדתיות של היומיום, הן בהלכה והן בסיפור.